ברצוני לדבר על הנושא הבא, שאלה שנשאלתי לגבי בן אדם שמנסה לרדת במשקל ואפילו מצליח לרדת במשקל, אבל לאחר מכן קשה לו לשמור על התזונה הנכונה, ומדובר כמובן על בן אדם ששקל הרבה ועשה את המאמץ והצליח לרדת במשקל, אבל אף על פי כן, אחרי שהוא ירד במשקל, אז הרצון לרדת במשקל מתרופף, ואז האדם חוזר לסורו במרכאות ומתחיל לאכול עוד פעם בצורה לא נכונה. והשאלה היא בעצם מה עושים ואיך מתמודדים עם העניין הזה. ובאופן כללי, בעצם השאלה הרחבה יותר זה בכלל כל הנושא של תזונה. לגבי איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לאכול בצורה נכונה. ואם בעצם נתבונן על העניין הזה לעומקו, נראה שיש פה משהו מאוד מהותי שעומד מאחורי העניין שהאדם אוכל, בצורה לא פרופורציונלית עד כדי כך שהאכילה שלו גורמת לו נזק. והעניין הוא, זה העניין של ההתמודדות עם קשיים בחיים. ונסביר את העניין. כשילד נולד, מטיבו של הילד זה לעשות את מה שהוא רוצה. ילד אין לו עקבות. אצל ילד אין טוב ואין רע. ילד מה שהוא רוצה, הוא עושה. מחתכים את הילד, תקשיב, למרות שאתה רוצה, אף פי כן אל תעשה. יש איזה משהו שבשבילו אתה צריך לכבוש את רצונך. אבל כעיקרון, ילד כשהוא רוצה לעשות משהו, הוא עושה אותו. ואדם מטבעו רוצה ליהנות, כל בן אדם מטבעו רוצה ליהנות. עכשיו, גם כשאדם עושה דיאטה או יורד במשקל ואפילו מצליח לכבוש את הרצון המיידי שלו ליהנות מאכילה, אף על פי כן, מה שבאמת מניע את האדם לדבר הזה זה הרצון של האדם ליהנות. זאת אומרת, לדוגמה, האדם אוכל בצורה לא מאוזנת ואז האדם הופך להיות חולה, ובגלל שהאדם רוצה להרגיש טוב ורוצה להיות בריא, לכן האדם לא אוכל. זאת אומרת שכשיש לאדם את החתיכת עוגה או את האוכל המשמים, אז יש לו כמובן הנאה מיידית. וכשהאדם כובש את רצונו ובכל זאת לא אוכל את האוכל המשמים, הסיבה לכך היא משום שהאדם מסתכל כמה צעדים קדימה, וכדי שיהיה לו טוב גדול יותר, לכן הוא מוכן לוותר על הטוב הקטן. זאת אומרת, יש טוב קטן של לאכול עכשיו, ויש טוב גדול של להיות בריא, ואז האדם מוכן לוותר על הטוב הקטן של לאכול עכשיו את האוכל הלא בריא, תמורת הטוב הגדול של להיות בריא. או לדוגמה, נגיד בן אדם שרוצה להיראות יותר טוב, אז תמורת זה שהוא ייראה יותר טוב, תמורת זה הוא, שזה נחשב לטוב גדול, תמורת זה הוא מוכן לוותר על טוב קטן של לאכול כרגע אוכל משמי, לדוגמה. אוקיי? עכשיו, ברגע שהאדם יורד במשקל, אז הרצון שלו להרגיש טוב בעקבות ירידה במשקל נחלש, ואז האדם בעצם ממשיך, חוזר לסורו ומתחיל לאכול שוב פעם. ואני אתן עוד איזה נקודה. אחד מהעניינים, כשאנשים ניגשים לתוכנית הרזייה, מה שקורה בעצם זה שמלמדים אותם שיש להם בעיית שליטה עצמית, ושהם לא יודעים לשלוט בעצמם, וכל מיני דוגמאות כאלה ואחרות. ואז האדם רוצה להוכיח לעצמו שהוא כן יכול לשלוט, ואז הוא הולך ועושה ספורט ואוכל בצורה מסודרת, ומרגיש אושר והתעלות עילאית מכך שהוא הצליח לשלוט בעצמו ולאכול רק מה שצריך. או רק מה שנכון לו לאכול. ובעצם האדם, ברגע שהוא מצליח להתגבר על האכילה הלא נכונה שלו, הוא בעצם חווה סוג של שליטה, סוג של שהאגו של האדם מתנפח. ומה שקורה אחר כך, זה שיש באמת אנשים שאחר כך מצליחים להמשיך לשמור על המשקל שלהם, בעקבות זה שכל פעם שיש להם איזה אתגר, הם לאכול או לא לאכול, והם מתגברים על האתגר הזה, זה האגו שלהם מתנפח. הנה, הצלחנו לא לאכול. והעניין הוא שאם בן אדם לעומת זאת אומר, מה אכפת לי עכשיו, אני כבר גיליתי שאני יכול לשלוט בזה, אז זה כבר לא מעניין אותו יותר לשלוט בזה. זאת אומרת שלא תמיד הרצון הראשון של האדם לרדת במשקל, הוא לא תמיד נשמר אחרי שהאדם כבר ירד במשקל. כי יש לפעמים דברים שהאדם כבר חווה אותם, לדוגמה. נגיד שבן אדם שהיה נראה לו טוב, ועכשיו הוא ירד במשקל, והוא נראה טוב, ופרגנו לו והחמיאו לו, ואז הוא כבר קיבל את הערכה שלו, ואז הוא אומר, כבר קיבלתי את הערכה שלי, עכשיו בא לי לחזור לאכול איך שבא לי. ו...
בעצם מה שאנחנו בעצם שמים לב שאנחנו מנתחים את העניין, אנחנו יכולים לשים לב שבהתחלה כשבן אדם יורד במשקל, אלה שכן יורדים במשקל, בהתחלה כשבן אדם יורד במשקל יש לו טוב מאוד גדול שהוא מציב אותו מול אותו קטן. זאת אומרת, יש טוב קטן של לאכול איך שבא לי, ויש טוב גדול שהוא לראות טוב, להיות בריא וכל מיני דברים טובים אחרים. ואז האדם, הטוב הגדול יותר חזק מהטוב הקטן. ועכשיו, יש עכשיו, והשאלה בעצם היא מה קורה אחר כך? זאת אומרת, בן אדם כבר הצליח לרדת במשקל, עכשיו הרצונות שלו לרדת במשקל ירדו, ועכשיו עוד פעם חוזר ועולה במשקל. ובנוסף, מה לעשות עם בן אדם שלא בא לו בכלל לרדת במשקל? אם אנחנו נתעמק בעניין, אנחנו נראה שבן אדם בחיים, בכל רגע ורגע, יש לו הרבה רצונות. ומצד האמת נוסיף שכל אדם בכל רגע ורגע יש לו את סך כל הרצונות האפשריים. זאת אומרת, אפילו לדוגמה ציפור בשמיים, אוקיי, ציפור בשמיים אפה, לכל בן אדם ובן אדם בכל רגע ורגע יש את סך כל הרצונות. זאת אומרת, כל אדם ואדם בכל רגע ורגע רוצה גם להיות כמו ציפור שאפה בשמיים. עכשיו, הרצון הזה אולי לא בא לידי ביטוי, הרצון הזה לא מתממש, אבל כל אדם בכל רגע יש לו את סך כל הרצונות. וסך כל הרצונות זה אומר אפילו דבר והיפוכו. זאת אומרת, האדם רוצה משהו והוא גם רוצה את ההפך שלו. האדם כל הזמן רוצה את כל הדברים, כל אחד רוצה את הכל. אלא מה? שהאדם פועל לפי הרצון הדומיננטי יותר שלו. ככל שהרצון חזק יותר, אז הרצון נסבר יותר לידי ביטוי. עכשיו, אם אנחנו נתבונן עוד, אנחנו נראה שבתוך האדם יש לפעמים מצבים של רצונות מנוגדים, שהאדם רוצה איזה משהו אבל יש גם רצון אחר. לדוגמה, כמו נגיד פה, שהאדם מצד אחד רוצה לאכול מה שבא לו, כמה שבא לו, איך שבא לו, מצד שני הוא גם רוצה להיות בריא. ואז מי שמחליט בעצם מה שקורה זה לפי הרצון החזק יותר. אם הרצון של האדם לאכול יותר חזק מהרצון להיות בריא, אז האדם ממשיך לאכול. ואם הרצון של האדם להיות בריא יותר חזק מהרצון לאכול, אז האדם מפסיק את האכילה. ובעצם יש פה עניין של המינונים של הרצונות. וככל שהאדם רוצה יותר את הרצון, ככה הרצון חזק יותר. זאת אומרת, אם האדם באמת באמת רוצה איזה משהו, אז הרצון הזה מתגבר על הרצון האחר. ואם אנחנו נתבונן היטב על השאלה של איך להתמודד עם נושא של שימור תזונה נכונה, או בכלל איך להגיע למצב של תזונה נכונה, אנחנו נראה שבעצם צריך בעצם לנתח את הבעיה בצורה כזאת ולהסתכל עליה בצורה מופשטת, כי הבעיה הזאת של קושי לשמור על תזונה נכונה היא רק תת בעיה של קושי להתמודד עם קשיים בחיים. כי העניין הוא שברגע שאדם כבר ירד במשקל או עוד לא ירד בכלל במשקל, מה שקורה בעצם שיש לו קושי, יש לו קונפליקט בין הרצונות שלו. מצד אחד הוא רוצה לאכול ורוצה ליהנות ורוצה לעשות מה שבא לו, מצד שני הוא גם רוצה עוד רצונות, ויש פה בעצם סוג של קונפליקט ומלחמה בין הרצונות השונים. ומי שיתבונן עוד היטב על הנושא הזה יראה שהיתרון של ההשמנה, היתרון הוא שכשבן אדם אוכל הוא בעצם מקבל את התשלום במזומן. מה זאת אומרת? ברגע של אדם כרגע איזה הנאה או איזה תאווה או איזה דבר והוא עושה אותו, בעצם הוא מקבל כרגע את התשלום במזומן. מה זאת אומרת מקבל את התשלום במזומן? כל בן אדם רוצה להרגיש טוב, וטוב בהגדרה שלו פירושו למלא את הרצון העצמי. בן אדם ברגע שמה שקורה הוא רוצה אותו זה טוב לו, אם קורה משהו והוא לא רוצה אותו זה רע לו. ובעצם כל מה שאדם מנסה כל הזמן זה לגרום לעצמו להרגיש טוב, דהיינו לגרום לעצמו למלא את הרצון העצמי של עצמו. עכשיו, ברגע ש... וגם בן אדם שרוצה להיות בריא זה רק כדי למלא את הרצון שלו להיות בריא, וגם בן אדם שרוצה לראות טוב זה רק כדי למלא את הרצון שלו לראות טוב. ובעצם התכלית של הדיאטה או התכלית של השמירה על המשקל היא כדי למלא את הרצון העצמי. וברגע שבן אדם רואה מולו הוגה או רואה מולו איזה אוכל משמין ובא לו עכשיו לעשות את הדבר הזה, אז ממילא הוא אומר, רגע, מה התכלית הסופית? התכלית הסופית היא שאני מלא את הרצון שלי. אז הנה עכשיו, אני יכול למלא את הרצון שלי, אז עכשיו אני אוכל. עכשיו נלך לפרספקטיבה יותר אפילו חדה. בוא נניח שבן אדם עשה איזה סדנה של לחיות את הרגע, והוא אומר, מה עכשיו אני חי רק את הרגע. בן אדם שהוא חי רק את הרגע, הוא גם כן אף פעם לא... הוא גם כן יוכל. למה הוא יוכל? הוא אומר, ברגע הזה עכשיו אני רוצה לאכול, אני נהנה, מה אכפת לי, מה יהיה מחר? מה זה עניין לי מה יהיה מחר? כרגע אני רוצה לאכול, אני אוכל. זה שאחר כך אני אהיה חולה, זה שיקרה ככה, וככה לא אכפת לי, לא מעניין אותי.
ואני אחדד יותר מזה, הרי בסופו של דבר, כל אדם מת בסוף. ולכן, כשמאיימים על הבן אדם שאומרים לו, אם תאכל בצורה...